הציונות היא התנועה שביקשה להשיב את עם ישראל ממצב הצבירה הקהילתי-גלותי אל מצב צבירה של לאומיות ריבונית בארצה. ומאותו רגע שאתה מנסה לחזור אל זהות שהייתה לך פעם לפני 2000 שנה, לפני שהלכת בגלות, כן? לפני שהעם הלך גלה והתפזר קהילות-קהילות וכן הלאה, להחזיר את העצמות היבשות האלה אל מבנה של לאומיות, אז אתה מחפש את המוטיבים שיוצרים את הלאומיות הזאת. ולמרות שהציונות מצאה לעצמה כל מיני מוטיבים לנסות ולהתאחד סביבם, החלוציות, דת העבודה של גורדון, סוציאליזם או רעיונות נוספים שבאו. ז'בוטינסקי ניסה לייצר איזשהו הדר ז'בוטינסקאי כזה וכו'. בסופו של דבר, אי אפשר היה, ואני גם לא חושב שניסו לברוח מהציר המרכזי של הלאומיות היהודית או העברית ההיסטורית. וזה המקדש. ותחזינה עינינו בשובך לציון, מה זה ציון בכלל? המילה ציון מכוונת אל הר הבית והמקדש מלכתחילה, ירושלים, הר הבית, המקדש. התמיהה אולי שאליה את מכוונת, היא משום שהציונות מעשה בדת. אבל בית המקדש זה לא דת. בית המקדש זאת תרבות. בית המקדש זו בשורה לאומית. אולי צריך ללכת מעט אחורנית ולהבין את ההבדל שבין היהדות לדת. היהדות היא לא דת. כשאתה מנסה להבין את האפוס הגדול, הרחב של עם ישראל, מתוך קריאה פשוטה במקורות. אתה רואה שאלוהים בחר לו משפחה מסוימת שממנה ייבנה עם שיבשר את בשורתו לאנושות כולה, את בשורת המונותאיזם, בשורת האל האחד לאנושות כולה. וגם מתווה בדיוק את הדרך כיצד זה יעשה, לא באמצעות דת. זאת אומרת, דת שהיא אמונה או איזושהי אידיאולוגיה שמנותקת מזמן ומרחב. כל אחד יכול להיות נוצרי בכל מקום ובכל זמן ובכל עם. אבל התוואי הזה שכל פסוקי התנ״ך מראים הוא תוואי שפה לא מדובר בדת אלא בתרבות שסובבת סביב מעגל השנה בארץ ישראל של עם ספציפי, בניו של ישראל, בני ישראל, וסביב מקום ספציפי, שזה ירושלים והר הבית והמקדש, ושלושת הרגלים, זאת אומרת עלייה לרגל אל בית המקדש שלוש פעמים בשנה, ואת האשכול הראשון של הענבים בכרם שלך, אתה מסמן ומביא ביקורים למי שהשפיע עליך את הברכה, אל ארמונו של מלך מלכי המלכים, בורא העולם וקונה הוא, שהכל שלו והכל ממנו והכל אליו חוזר. זאת אומרת, תרבות שהאמונה והנוכחות, לא הפיזית הפגנית, אבל המטאפיזית של האל, נמצאת איתך ממש סביב, כן? זאת תרבות שלמה. ומתוך כך מתבשרת בשורת האל האחד, שעם ישראל לכן בישר, בסופו של דבר, דרך הנצרות, דרך האסלאם. אז יש כאן תרבות. והתרבות הזו היא הגדרת הלאומיות שלנו. כי בשונה מכל העמים, שהגדרת הלאומיות שלהם היא ברית שבין קבוצה אתנית מסוימת למולדת שממנה היא צמחה, ההגדרה של עם ישראל היא אנומלית, היא שונה. כעם, היא שונה. היא לא הברית עם האדמה, היא הברית עם השמיים. אמנם במגילת העצמאות כתבנו מיד, הציונות כתבה, אפשר לומר, כן? במגילת העצמאות המשפט הראשון שבו ניסינו לייצר לעצמנו אתוס ככל העמים, ולכן כתבנו במגילת העצמאות במשפט הראשון בארץ ישראל קם העם היהודי, אבל זה פשוט לא נכון. היסטורית, זה לא נכון. כל הסיבוב הזה, מחרן ומצרים, היום הזה נהיית לעם, נאמר בכלל
במתן תורה בסיני, כן? כלומר, ההגדרה של הזהות היהודית היא הברית בין העם לבין אלוהיו. והיישום שלה, של ההגדרה הזאת, כלומר, הנכחת האל במציאות העולמית, כן? היא דרך בית המקדש. זאת אומרת, בלי זה, בלי ארץ ישראל, בלי ירושלים ובלי המקדש, אין באמת לאומיות. אין באמת לאומיות יהודית. וכמה שלא ננסה להחליף אותה בלאומיות אחרת, זה לא עובד. זה לא יעבוד. אנחנו רואים את זה היום מאוד, מאוד, משבר הזהות מאוד מאוד חזק. אז החיבור הזה לבית המקדש, את מתארת בציורים של גוטמן, ולא רק אצלו, בשירה, בקרב אנשי הרוח של אותה תקופה, הוא חיבור טבעי לא מהמקום הדתי, אלא מהמקום הלאומי. זאת השורה התחתונה של כל מה שניסיתי להסביר עד עכשיו. אני אוסיף ואומר שבאופן מהותי אין דבר שהוא יותר אנטי-דתי מבית המקדש. כי הדת, באופן בסיסי, מנתקת בין המציאות הפיזית למציאות המטאפיזית, ובית המקדש הוא סוד החיבור שביניהם. ולכן, בהרבה מאוד מקורות חזלים אפשר לראות שבית המקדש הוא מקור החיים. כי מה הם החיים? החיים הם החיבור שבין הפיזי והמטאפיזי, החיבור שבין הגוף ובין הנשמה והנפש. בית המקדש הוא כמו המוח בגוף האדם. זאת אומרת, המקום שבו נפגשות המחשבות עם המעשים. יש תהליך שבו המטאפיזי הופך לפיזי. ומשם שופעת אנרגיה של חיים לעולם כולו. וחז"ל מתעקשים לתאר כיצד עבד טעם החיים בכל העולם. עבד הטעם בפירות. פתאום אתה חושב שאתה אוכל פרי, אבל אתה לא באמת טועם אותו כי אין בית מקדש. מה הקשר? אין טעם לחיים. נכנסים אל כל תחומי החיים, כולל האינטימיים ביותר. עבד הטעם ברגע ש... מהסיבה הזו, זאת אומרת, אנחנו מתגעגעים היום למשהו שמעולם לא טעמנו. כמו עיוור שיודע שבאיזשהו מקום יש עולם חווייתי שלם שהוא לא יכול לחוות, הוא מתגעגע אליו. אנחנו מתגעגעים למקדש כי הוא צרוב ב-DNA שלנו, לא כי אנחנו באמת חשנו את זה אי פעם. הברית הזאת יצרה DNA לאומי שהגעגוע הזה נצרב בו ועבר מדור לדור. אני מאמין שזה ממש נצרב בנשמה. ברור שזה גם בתפילות ובגעגועים ובצום תשעה באב ובכל מעגל השנה היהודי שהזכיר לעצמו כל הזמן, אבל זה יותר עמוק מזה. וזה בוודאי שהיה צרוב גם בנשמתם של אנשי הרוח של אותו הדור, שכולם גדלו בחיידר ובברכי המסורת. אבל זה גם וגם, זה לא רק ההיכרות הדתית, אלא וגם זה, וגם ההבנה שזה בסופו של דבר היסוד של הלאומיות שלנו, אי אפשר לברוח מזה. בכלל, יהודים תמיד צריכים לתקן את העולם. אז אם הם לא מתקנים את העולם במלכות שדי, הם מתקנים את העולם במלכות הקומוניזם, הסוציאליזם, הקפיטליזם, או איזשהו איזם שלא יהיה, להביא גאולה לעולם צרוב גם הוא ב-DNA שלנו, וזה חלק מאותו עניין. אני חושב שהיהודי לא יכול לברוח מייעודו, מבשורתו ומייעודו. כי ברגע שהיהודי בורח מייעודו, הוא למעשה בורח מזהותו. ובסופו של דבר הוא מפסיק להיות יהודי. כלומר, הייעוד והבשורה של עם ישראל הוא חלק אינהרנטי מהזהות שלנו. יהודי לא יכול להיות סתם. אגב, זה מעניין, אני מאמין שהכעס שאנחנו רואים היום בקפלן על ראש הממשלה הוא בגלל שהוא לא מספק את הדבר הזה. כלומר, את המשמעות.
זה לא עתיקים, וזה לא כל התירוצים שמלבישים על זה. הוא לא מושחת, בטח לא מאלטרנטיבות ש... יודע מה, שהשמאל מציע, בטח לא יותר מאלטרנטיבות אחרות. אני חושב שהאדם מחפש משמעות של פרנקל נכון אצלנו באופן... אצל היהודים זה הסטרואידים, נגיד. היהודי צריך משמעות. כי בשורה, יש לו בשורה בבטן שצרובה בנשמתו. והצורך הזה במשמעות הוא מאוד מאוד גדול, ויש ציפייה שמי שמנהיג אותנו יראה, יספק את המשמעות הזה, יראה איזשהו כיוון למשמעות הקולקטיבית, ייתן לנו את השלם שהוא גדול מסכום חלקיו, שהוא... ואובדן המשמעות הוא שורש התסכול. זה קשור לגורל, הגורל שלנו, הייעוד הזה שאפשר לקרוא? כן, הגורל והייעוד הם הבא התליה. יש לך ייעוד וזה גורלך, לבשר בשורתך. יש סיבה מדוע יהודים תמיד היו המהפכנים הכי גדולים, כן, ממרקס מצד אחד ואיין רנד מצד שני, וכל מה שבאמצע. יש לי חלום לחבר, יש לי חלום לחבר את עם ישראל אל יהודו, ואני מנסה לקדם אותו גם באופן הגותי וגם באופן פוליטי. וברור שה... בואי נאמר ככה, נגיד את זה על דרך השלילה. דיברנו על כך שאנשי הרוח של אותה תקופה לא יכלו להדחיק את המוטיב הזה של המקדש מתוך יסוד הזהות הלאומית שלנו. אבל בוודאי שהיה גם וקטור הפוך בציונות. הוקטור של עולם ישן עדי יסוד נחריבה. עולם ישן, כן, הוקטור של הניסיון, אפילו הייתה התנועה הכנענית, שזה היה הקצה של העניין הזה, שאנחנו כבר מנתקים את עצמנו לחלוטין מכל הגלותיות הזו והדת שנוצרה כתוצאה ממנה, ומתחברים חזרה אל הפגניות הכנענית, הפסל נמרוד של דנציגר. זה, אתה מסתכל על זה, אתה מקרין פגניות, כן? אנחנו שייכים לזה. הניסיון בכל מחיר להתחבר, לחבר את הזהות אל האדמה ולא אל השמיים. זה. כן? זה המוטיב. כלומר, הייתי אומר שהפסל של נמרוד זה האנטיתזה למקדש של גוטמן. והמתח הזה שבין השניים, הצורך לייצר אפילו את האנטי, הפחד מהחיבור לזהות על היסוד ההוא, שאולי גם נתפס כדתי והפחיד מן הסיבה הזאת. זה הנכחה במציאות של רוח. אין פסל, אין פסלים במקדש. האמת היא שזה לא מדויק. מעל ארון הברית היו קרובים, שבאמת יש שאלות איך זה יכול להיות. כתוב, לא תעשה לך כל פסל ומסכה, ופתאום בתוך המקדש יש לך קרובים. אבל באמת חסרי פרצוף, זה כבר במחוזות שאני לא יודע לענות להם. אבל ברור שהכיוון הוא הפוך לחלוטין. הכיוון הוא עבודת החומר מול עבודת הרוח, נקרא לזה, כן? עבודת מעשה ידיך מול עבודת האל. זה סוד שכל האנושות משתגעת ממנו. הנצרות לקחה את זה למקום של ייאוש מן האפשרות לחיבור, אז לכן הכומר לא מתחתן. האסלאם לקח את זה לכיוון ההפוך. התוצאה ראית בשביעי באוקטובר. אונס זה נפלא, זה מעשה דתי. מה זה גן עדן מוסלמי? 70 בתולות, סליחה על הביטוי, בית בושת, בית זונות. 70 בתולות. והאיזון הנכון שבין הפיזי והמטאפיזי, זה היהדות המקדשית. זה בדיוק זה. חז"ל אומרים, הציב... לומדים, דווקא בתלמוד זה נלמד.
הרי כשחרב המקדש, אז מתואר בתלמוד התלבטות של חז"ל, אולי באמת נפסיק ללדת ילדים, כמעט, איך עם ישראל יכול להמשיך להתקיים בלי מקדש? הרי זה כל הסיפור. ואז אותה תרבות מקדשית, תרבות תורנית מקדשית, כן? רבן יוחנן בן זכאי וחבריו ידעו להפוך את התרבות הזו לדת, כזו שלא קשורה למקום וללאומיות. אבל מדגישים שזה בבחינת הציבי לך ציונים. אין משמעות לקיום, באופן עמוק ומהותי, אין משמעות לקיום המצוות בגלות. רק כזיכרון, רק כדי לשמר את הזיכרון, כשנשוב לארצנו אל הקומה הלאומית ואל התרבות המקדשית. אז אותה תרבות תלמודית זה דבר נפלא, זה שימר וזה גם פיתח, בוודאי, את היהדות, אבל זה רק כמרכיב מתוך אותה תרבות מקדשית, לא כתחליף לתרבות המקדשית. גם על פי התלמוד עצמו. כן, זה בערך כמו ללמוד שחייה בהתכתבות. תראה, מדובר כאן באהבה. אין גרנטי, כמו שאתה אומר, ובצדק רב, לשום דבר. זוג מתחתן, יולדים ילד, לא יודעים מה יצא ממנו, הוא גם יכול חלילה וחס להיות חולה או נכה, הוא יכול גם לצאת מאוחר יותר לתרבות רעה, לא יודעים כלום. אבל הם יודעים שזה הסיפור שלהם, זה הצורך הזה, כן? להגשים את עצמם ולעשות הכל כדי שזה יצליח. אבל אי אפשר לוותר על זה, כי זה מה שהם. יש בתחילת שנות ה-90, או אמצע שנות ה-90, נתקלתי בראיון שערך מאיר עוזיאל. הוא היה אז העורך של העיתון מקור ראשון, עם פרופסור זאב צחור, זיכרונו לברכה, שהיה נשיא מכללת ספיר. והראיון עסק כרגיל בנושאים של הפוליטיקה הישראלית והגיאופוליטיקה הישראלית וכו', והמחלוקות שבין ימין ושמאל וכן הלאה. ובראיון פרופסור צחור תיאר למאיר עוזיאל כיצד אינטלקטואלים בריטים שהוא פוגש כיום מסבירים לו את יאושם קו נטוי שנאתם לישראל. והם אומרים לו כך, אני מצטט פחות או יותר מדויק, אומרים לו אותם אינטלקטואלים בריטים, הקמנו לכם, ציטוט, כן, קוואט, הקמנו לכם מדינה, אומרים הבריטים, כך הם רואים את זה, אנחנו קיבלנו מנדט כדי להקים לכם מדינה, והם לפחות בתחילת הדרך עשו מאמצים כנים כדי שזה יקרה, בשנות ה-20, עד המאורעות ועד שנות ה-30 והספר הלבן וכו'. אבל בתחילת הדרך הייתה כנות מסוימת, אפשר לומר. בכל אופן, הם אומרים, הקמנו לכם מדינה, כי אתם הרי בני הנביאים. חשבנו שכשבני הנביאים ישובו לציון ושפת התנ״ך תשוב ותירון מעל הרי יהודה, בשורה חדשה של חירות ואמונה תתבשר לעולם כולו. וראו מה עשיתם. סוף ציטוט. שווה לשים יד על זה, אני יכול לאתר את זה אם תרצה. זה נורא מעניין. זה נורא נורא. עכשיו, כשאני ראיתי את המשפט הזה יוצא מפיו של זאב צחור, אנחנו לא באותו מחנה, זאב צחור ואני, ממש לא. אבל כך הוא תיאר את הזה. התחלתי להבין משהו, ואז קראתי את ספרה של ההיסטוריונית ברברה טוכמן, התנ״ך והחרב. מה זה הקמנו לכם מדינה הזה? הם התייחסו, אותם אינטלקטואלים בריטים, להצהרת בלפור. וכשאתה קורא את הספר, בין השיטין אתה רואה אנרגיות, אמוניות, תנכיות, מאוד מאוד חזקות, שאומרות בדיוק את זה, כבר על שולחן הסרטוט של, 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 של הצהרת בלפור. אנחנו מדברים להזכיר על שלהי מלחמת העולם הראשונה, כשהאופטימיות הגדולה של המאה ה-19 מעידן הנאורות ומהפכה התעשייתית וחידושי הרפואה, שהמחשבה שהאדם ימצא את עושרו ואת בשורתו, וכן, דרך
מתוך תבונתו בלבד, את האל שלחנו אל הקטנים, כמו שכותב הרצל, מאוחר יותר בספרו, זאת אומרת, שלחנו אותו אל המרחב הדתי, הפרטי, כן, המשפחתי, ואילו את המרחב הגיאופוליטי מעכשיו ינהל האדם בזכות תבונתו, לא בחסות האל, או כפי שהיה בזמן לואי, כן, עד המהפכה הצרפתית, הוא מולך בחסות האל ובאישור הכנסייה, אז מעכשיו האדם מולך בשם התבונה ובחסות הפרלמנט, כן. נפוליאון כבר הניח את הכתר בעצמו על ראשו, לא נציג האל, הכומר או האפיפיור מניח את הכתר, אתה מניח לעצמך את הכתר, האדם מולך. אז כל האופטימיות הזו התנפצה במלחמת העולם הראשונה, כשהתברר שהמהפכה התעשייתית יודעת לייצר גם מכונות עירייה וגזים רעילים ורכבות שמביאות עוד ועוד חיילים לשוחות של הסום וורדן, וצחנת עשרות מיליוני הגוויות של מלחמת העולם הראשונה הגיעה עד לונדון, אל החבורה הזו שנתנה לנו את הספר הלבן בסופו של דבר. כלומר, נוצרה ציפייה שאולי בני הנביאים הללו, שהם ישובו אל מצב הצבירה הלאומי שלהם וישובו אל הרי יהודה, אל מכורתם, ישובו ויחיו את התרבות שהביאה לעולם את הציביליזציה, את עשרת הדיברות, את הלא תגנוב, את הלא תרצח, את הדברים הבסיסיים ביותר שבלעדיהם אין ציביליזציה. יש ציפייה. אז המורים האינטלקטואלים הללו לפרופסור צחור, הייתה לנו ציפייה וראו מה עשיתם. הקמתם סתם מדינה שמתכתשת פה עם כל העולם, אין לה שום בשורה. בשביל זה, כל המאמץ, נמצא לכם איזה פתרון אחר. זה לא מה שהתכוונו, אתם סתם עושים בלגן. ואז ממילא גם צפות ועולות, צפה ועולה האנטישמיות הישנה והטובה, שגם היא נמצאת שם, לא, כן? אף אחד לא תמים, ישנם את שני הוקטורים הללו בתוך ליבת האנושות. גם הציפייה וגם האנטישמיות. וקורה דבר מאוד מאוד מעניין, לימים ביותי חבר כנסת, מגיע אל לשכתי אדם צעיר שעשה עבודה על סבא שלו. סבא שלו היה ארכיטקט שחזר בתשובה בתחילת המאה, שמו היה יעקב יהודה, והוא נדלק על העניין הזה של, כן, נתפס חזק אל העניין הזה של בית המקדש, ואז קורה דבר שלא יאומן. הבריטים, בתחילת שנות ה-20, נותנים אישור ואפילו מזכורת לאותו יעקב יהודה, כדי לעלות להר הבית ולהתחיל למדוד את המקום לקראת אפשרות של בניית בית המקדש. נשמע מדהים, נכון? מדהים. כלומר, זה לא איזשהו חזון ארטילאי, פינתי, שאיש לא זוכר בכלל. זה איזשהו משהו שבסופו של דבר מניע את האנושות כולה גם עכשיו. זה רוכש מתחת, בוודאי לציוויליזציה המערבית, שהיא הציוויליזציה המונותאיסטית בסופו של דבר. כן, זה שם, זה שם, זה מצפים, עדיין מצפים מאיתנו. ועדיין כועסים עליהם, כלומר, את אותו כעס שנאמר יש על ראש הממשלה שלנו, כי לא מבשר את, לא מביא את המשמעות שלו, אני מאמין, כועס עלינו העולם כולו, לא כצד פוליטי בתוך החברה הישראלית, אלא כאומה כלפי כל העמים. יש לנו בשורה לבשר. תראה, התנועה הציונית היא תנועה משיחית פר אקסלנס. כל מהלך גיאופוליטי שמבוסס על חזון הוא בסופו של דבר משיחי. בן גוריון היה משיחי בוודאי, הוא גם, אגב, הוא גם אמר את זה מפורשות. פעם משיחי לא היה מושג שלילי. אני משיחי, מאוד משיחי. זה הפך לשלילי אני חושב, באשמת הדתיים אגב, זה הפך לשלילי, כי את אותה ציפייה שיש בעולם מעם ישראל שיבשר את בשורתו, שיקח אותנו למעלה, אני חושב שיש גם בחברה הישראלית כולה מצא מן הציבור הדתי שבורח
מן הבשורה ומתעקש להישאר בממד הדתי. יש ברית מאוד לא קדושה בין החרדים מצד אחד, השמאל מצד שני, נגד הר הבית, נגד בית המקדש. הדתיים, כי הם רוצים להישאר, להשאיר את היהדות במרחב הדתי שאותו, שאליו התרגלו ב-2000 השנים האחרונות. והחילוניים נקרא לזה, או השמאלנים, או הלא מסורתיים, כן? כי הדת היא מה שהם ברחו ממנו והם לא רוצים לחזור אליו, אז לשניהם מתאים לבעוט בהר הבית. סיפר לי יהודי חרדי דווקא, חסיד גור, שהוא דווקא מאוד דבוק בעניין המקדש. יהודי מבוגר, הוא פגש פעם את יצחק רבין, זכרונו לברכה, בירושלים, באחת הפעמים שהוא עלה להר הבית. יהודי מאוד מעניין, מרתק, שווה להביא גם אותו אולי לדבר. אז כן, שמו יוסף אלברהם. אז הוא סיפר לי שהוא ראה פתאום, באחת הפעמים שהוא בא לעלות להר הבית, את רבין שם, ראש הממשלה. והוא רץ אליו ואמר לו, למה אתה לא נותן ליהודים לעלות ולהתפלל בהר הבית? אז רבין אמר לי, אין שום בעיה, אבל תביא לי פתק מהרבנים שלך. זאת אומרת, שני הצדדים. לדתיים נוח מאוד שההנהגה הציונית תמשיך לאסור את העניין הזה, והם יוכלו להישאר בדלת אמות של דת. אולי האסלאם יושב שם משום שאנחנו מפנים את גבנו להר הבית ולמקום המקדש. אמר לי פעם, אני עולה להר הבית כבר 30 שנה אולי, באופן קבוע, ואני לא אשכח שפעם אחת, זה היה כחבר כנסת, ואיש וקף מבוגר אמר לי, קחו, זה שלכם. ירושלים לא מופיעה בקוראן אפילו פעם אחת, המילה ירושלים. כשהם מתפללים על הר הבית, פניהם, ומשתחווים, תראי בכל התמונות, פניהם למכה, דרומה, ואחוריהם למקום המקדש. אבל מכיוון שבאסלאם מעולם לא נוצרה ההפרדה הזאת שבין דת ומדינה, בין המציאות הפוליטית למציאות האמונית, זה מעורבב לחלוטין, ומכיוון שיש מאבק על ארץ ישראל, ומכיוון שהיסוד של המאבק הזה הוא בהר הבית, אז הם קידשו את המקום, הם קידשו ככיבוש. אין אצלם את ההפרדה בין המרחב הדתי למרחב הלאומי, זה אותו הדבר. מעניין שאורי צבי גרינברג, משורר הקטרוג והאמונה, שלא היה אדם דתי, במובן שאנחנו מדברים עליו היום, כן? אבל הערגה שלו להר הבית והמקדש, הוא בדיוק ביטא את מה שדיברתי עכשיו, לא מהמימד הדתי, אלא מהמימד הלאומי, כן? היצירות שלו זה אין, משהו נבואי ממש. יש לו משפט אלמותי שאומר, השולט בהר, שולט בארץ. אני מאמין, וזה לא רק אני מאמין, יש לזה גם מקורות, שבאופן מטאפיזי, הר הבית בארץ ישראל הוא כלב באיברים, הוא מזרים דם של חיים אל כל הלאומיות המתחדשת שלנו בארץ. וככל שאנחנו מפנים אליו את הגב, ומתנקרים למקום, אז הלב חולה, והדם לא זורם כמו שצריך, ולכן יישובי הספר ננטשים ונפגעים. כלומר, זה עובד בדיוק הפוך. חבית חומר הנפץ היא לא החיבור המחודש שלנו בהר, אלא בדיוק להפך. ההתנקרות שלנו אל ההר בעצם אומרת מפורשות לאויבינו שגם אנחנו לא מאמינים שזו ארצנו, וגם אנחנו לא מאמינים שיש לנו איזושהי בשורה מן המקום הזה, ואיך הם קוראים למתקפה שלהם? מבול אל אקצה. כשהם רוצחים ואונסים ועושים את כל הזוועות שלהם, הם חולמים על מקום המקדש שלנו. אז אני מאמין שבדיוק זה בדיוק להפך. איך זה בדיוק יהיה ואיך זה, אין לי מושג. אבל ברור לי שצריך להתחיל ללכת. קודם כל בתודעה, קודם כל בחיבור. קודם כל, תעלה להר, תתפלל, תראה שלא שכחת. תתחיל מן המקום הכי עמוק, בסיסי, להפוך את המקום לחלק שוב, לחלק מהחיים שלך. השאר יבוא, לאט לאט. ויש לי הרגשה שזה יהיה בדחיפה של אומות העולם, כמו שציפו הבריטים. אנחנו נמצאים בתוך
תהליך היסטורי. היום, אחרי השביעי באוקטובר, אפשר אפילו לומר שהתהליכים הם תנכיים. זאת אומרת, זה קורה כאן משהו ביבליקל, כן? זה אירוע תנכי שאנחנו נמצאים בו. וגם אני חושב שאני יכול להוסיף שהמציאות היום מתקדמת מאוד מאוד מהר. הכל קורה מהר היום. כל יום מתרסק עוד איזה איזם שהורגלנו אליו, כן? איזשהו ריאליזם שהורגלנו אליו, כן? ומכיוון שכל הסיפור שלנו הוא סיפור שלא עושה שכל, אתה יודע, עמדתי פעם בכניסה להר הבית, ועד שהגיע שוטר שילווה אותנו וכו', חלפו בינתיים קבוצות של תיירים שם ונכנסו, חלפו על פנינו ועקפו אותנו ונכנסו. ונכנסה קבוצה מאחת מערי, ממדינות הבייבל בלט בארצות הברית, כן? אמריקאים אמוניים שכאלה. היה להם מדריך והוא זיהה אותי, ואמר להם ככה, הנה נמצא פה סגן יושב ראש הכנסת או משהו כזה. לא זוכר איפה הייתי אז בדיוק. ואז הוא שואל, פונה אליי ואומר, תהיה מוכן לומר להם כמה מילים לפני שהם נכנסים? תהיה בשמחה. ופתאום אני מוצא את עצמי בפתח הר הבית, מדבר לפני קבוצה של גויים. ואמרתי להם, באנגלית כמובן, תדמיינו לרגע שאתם חייל של הצבא האדום, השנה היא 1945, ובזה הרגע שחררתם את מחנה השמדה אושוויץ. והמחזה נגלה לעיניכם ומחריד, אתם רואים דמויות כאלה שהם בעצם מין כאלה שדים שחורים כאלה, מוזלמנים כאלה, זה לא, איבדו כל צלם אנוש, מוזלמנים כאלה מפויחים, מסתובבים בין ערימות הגביעות וכן הלאה. ואתם החייל הזה שפתאום עומד נדהם מול המראה הזה, ופתאום מישהו תופח על כתפיכם, ואתם מסתכלים אחורה ואומר לכם, אתה רואה את הדמויות הללו? הם בעוד 3 שנים, הולכים להיות חיילים בצבא עברי שישחרר את ארץ ישראל ויקים מדינה שתהיה האימפריה של תהיה אימפריה גרעינית במזרח התיכון. מה הייתם אומרים לו לאותו? הייתם שולחים אותו לפסיכולוג החטיבתי או משהו כזה. לא יודע מה היה להם שם בצבא האדום, אבל כן. אולי לאיזה גולג, שיגעון, טירוף הדעת. אבל זה בדיוק מה שקרה. זה בדיוק מה שקרה. למה זה קרה? כי זה מה שהיה כתוב בתורה שיקרה. כי זה מה שהיה כתוב בנביאים שיקרה. זאת אומרת, אנחנו קודם כל עם שעצם שרידותו היא פלאית, עם שקיים בניגוד לכל חוקי הטבע וההיסטוריה מלכתחילה, ושגם המשך הסרט, אחרי שהוא חוזר לארץ ישראל, כתוב, המרחק מבחינה ריאלית, כן, בין 45 ל-48, הרבה הרבה יותר גדול מהמרחק שבין המקום של הנקודה שאנחנו נמצאים בה, הרבה פחות, ההתכנות לבניית בית המקדש מן הנקודה שאנחנו נמצאים עכשיו, הרבה יותר קרובה או הגיונית מהסיפור ההוא. אז אתם שואלים אותי, איך זה יקרה? אין לי מושג. אני יודע שזה יקרה. זה יקרה, כי יש כיוון להיסטוריה, היא לא סתמית. אז באמת, לא נתחתן, כי אולי נריב, וזה לא יעבוד. אז למה להתחתן? למה ללדת ילדים? קודם כל, בוא נבהיר, אני לא מבטיח שום דבר. זה מובטח לנו, אני לא המבטיח, זה מובטח. ולהגיד לך שהדרך הולכת להיות קלה, היא לא הולכת להיות קלה. ולהגיד לך שאני יודע בדיוק איך, אני גם כן לא יודע. אני צועד בתוך איזשהו נתיב שבו צעד עם ישראל. אני מתעקש להמשיך לחלום את החלום שחלם הסבא הרבא שלך. לא בועט בו. איך יקרה? לא יודע, אבל אני לא מפנה אליו את הגב, אני לא מואס בו, אני לא עושה פעולות על מנת למנוע אותו, כי זה עשוי להיות כרוך בכאב. לא, זה הגורל שלי, הייעוד שלי, הבשורה שלי. אני זורם ולא מפריע. ואני רוצה לומר דבר נוסף. בינתיים מה שקורה, שהבריחה מן החזון, הבריחה מהייעוד, הניסיון לייצר לאומיות אזרחית חסרת זהות וחזון, מביא אלינו כליה. יש כאן תהליך מדהים, שבו אחרי 2000 שנה, מכל הגלויות, ומכל הזהויות, ומכל התרבויות, ומכל הדתות כמעט הייתי אומר, אוקיי? נזרקים שרידי כל השואות והפוגרומים והגולאגים ומה שאתה רק רוצה, והשפות, כן?
אלה חופו המזרחי של הים התיכון, של הים התיכון, וכל אחד נושא בקרבו איזשהו זיכרון ואיזושהי חתיכה מהפאזל הזה שאנחנו אמורים להרכיב מחדש לכלל לאומיות מתחדשת ולשוב אל הניגון שלנו ולבשורה שלנו, כן? שנובעת מהזהות החדשה שאנחנו מנסים לייצר כאן. וכל אחד מפחד מהשני, כן? אתה מפחד ממני, אני מפחד ממך, כל אחד רואה גם את התקלות שהחתיכות של השני מייצרות וכן הלאה, כן? ואנחנו איכשהו, מתוך הדיאלקטיקה בינינו, אמורים לייצר פה משהו. עכשיו, בתוך הסיפור הזה, כפי שהבין גוטמן, כפי שהבין ביאליק, כפי שהסיפור של המקדש נוכח, אי אפשר לברוח ממנו. ואני לא טוען שאני יודע בדיוק איך להרכיב את כל התמונה, אף אחד לא יודע בדיוק איך להרכיב את כל התמונה, אני רק טוען שבלי החלק הזה הוא חלק מרכזי בה, מזה אי אפשר לברוח. ועכשיו בואו נתחיל ללוש את זה ביחד, לא לפחד כל כך ממי שאנחנו. ומה גם שהפחד הזה והניסיון לברוח מזה בינתיים עושה בדיוק את ההפך, הורג אותנו, מחסל אותנו. כמו שאמרתי, המוטיבציה להילחם בך, להשמיד אותך, היא לא כי... אמרת, לא, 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 זה לא שלי, זה שלכם. אלא בגלל שמסרת את המפתחות לוואקף ב-67. אחרי שקיבלת במתנה מאלוהים את ירושלים ומקום המקדש. אז אולי הנחות היסוד שלך שאתה כל כך חושש מהן, ויש בהן ממש, כל מה שאמרת הוא נכון, צריך לראות איך... לא חוזרים על טעויות העבר. אבל אולי הנחות היסוד שלך כאילו זה דבר, כאילו זה לא יכול להיות אחרת, הן לא מדויקות, אולי ההפך הוא הנכון. בוא נתחיל לדון בזה ברצינות, לא מתוך פחד.